עסקה. עדיין על השולחן? מי מדבר עם מי? מה קורה היום? לחלוטין על השולחן, אם תשאלי את ישראל וגם את האמריקנים, לפי מה שאנחנו שומעים. דיווח ב-CNN היום על כך שראש ה-CIA, וויליאם ברנס, טוען שבכירים בזרוע הצבאית של ארגון הטרור חמאס לוחצים על סינואר לקבל את ההצעה הנוכחית. הזרוע של דף. נכון, הלחץ הזה מתכתב עם הדברים שאנחנו דיווחנו עליהם אתמול במהדורה, על כך שבישראל מביעים שביעות רצון מהלחץ הצבאי, מההצלחה של הלחץ הצבאי הזה. וויליאם ברנס אומר שמדובר בתופעה חדשה של השבועיים האחרונים ממש, הלחץ הזה במנהרות חמאס. עוד הוא אומר שסינואר ככל הנראה מסתתר במנהרות מתחת לח'אן יונס, ושסינואר, וזה אכן לא מפתיע בכלל, לא מודאג מהמוות שלו. ראינו את זה גם ב7 באוקטובר, לא מודאג מהמוות שלו, לא מודאג מהמוות של עשרות אלפי עזתים בעקבות טבח 7 באוקטובר, אבל ככל שזה נוגע למפקדי חמאס ברצועה, הם מרגישים שאולי החבל מתהדק על צווארם, אולי הסכין מתקרבת לגרונם, ולכן הם דוחקים בו לקבל החלטות שיובילו להפסקת אש. אבל בסוף